אני עומד על בימת בית הכנסת הגדול של וילנה. אני עומד בדיוק לפני המקום בו עמד החזן והקריא את ספרי התורה לקהילת וילנה. וגם לפניי העמוד הענק, אחד מתוך ארבעה עמודים שעמדו פה ותמכו את תקרת בית הכנסת. בימת בית הכנסת היה מבנה כ-6 מטר על 6 מטר, כאשר רצפתו מכוסה בתוך רצפה בצבע שחור ואדום. ולפניי עוד סדרה של עמודים שהיה מרכזו של הבימה, ולאחר מכן נכנסנו לתוך החלק הפנימי של הבימה במרכזו של בית הכנסת. החפירה של רשות העתיקות והקהילה היהודית של ליטא, כאן בווילנה של בית הכנסת הגדול, חושף חלקים חדשים של בית הכנסת ושל בית המרחץ שעמד לצידו. כרגע בגבי אפשר לראות את המדרגות שיורדות אל בית הכנסת, ומעבר לאותו משטח חלקים מבית המרחץ. הממצא המרגש ביותר השנה זו כתובת שמזכירה אדם שנסע, עלה ארצה במאה ה-18, השתקע בטבריה ולאחר מכן מת בירושלים, ועל הכתובת שנתרמה על ידי בניו יש את שמו ושמות בניו, שניתן באמת להבין מתוך ההיסטוריה של העיר מי הם ומה הם עשו. חשוב יותר שאנחנו יודעים שאותו כתובת היה חלק משולחן של הבימה, מקום ממנו הקריאו את התורה ליהודי העיר במשך 300 שנה. הממצא הכי חשוב השנה זו הכתובת שלפניי, כתובת שהייתה חלק מבימת בית הכנסת, למעשה חלק משולחן שעמד על גבי בית הכנסת לקריאת התורה. יש כאן כתובת עם אותיות בעברית, יש לנו כתובת שמתארת את העלייה של רב חיים לארץ ישראל בו התיישב בטבריה, ול-1796 בירושלים, שם הוא נקבר. הכתובת שמובב בו חלקים מפסוקים בתוך התנ"ך, זו כתובת ראשונה ומצאי באמת חשוב ומיוחד שיש לנו מתוך החפירה שלנו כאן בווילנה שבליטא.